תסתכל על המסלול, תראה. יש לך פה טעות. יכול להיות שיש סדר לא נכון, או סיבוב לא נכון. קוביות כאלה שם. לאן? לא קורה. זה מה שהם עשו בערך. הופה, נדלק האור. לא הסתכלתי מסביב כל הזמן, לא עקבתי. טוב, בתור הבן אדם השני שניסה והצליח, כל הכבוד. רוני, מה אתה חושב? הפעם למצלמה. אני מסתכל על הצורה והמסלול ממש יפה מאוד. ויוסי, מה אתה יכול לספר לי על החוויה? חוויה? מאתגרת. לא, בטח שמאתגרת. צריך להבין את זה. טוב? בסדר, דולק.